הביט הביט מה הקוף עושה? הקוף דופק פה 20 אוזני המן. רגע, עצור את זה, רגע. עצור את זה שנייה. אני, מה זה, בבדיחות עכשיו? אדוני, אדוני, תשכבה את הטלוויזיה בבית. שלוימי, פרגן לאברהם כאן. על מה? הלו מוצ'צ'וס, ברוכים הבאים לתוכנית כדורגל ישראלי שלנו. תוכנית עד עכשיו מעולה ומגעילה. מעולה! השבת של 5 פלוס לייב, הבית של הכדורגל.